ערב טוב לכולם. את שמות המכובדים כבר מנו, אז אני אציין רק את משפחת ויינרוט היקרה. אני מודה לכם על ההזדמנות שניתנה לי לשאת דברים בכנס הליטיגציה על שם עורך דין דוקטור יעקב ויינרוט ז"ל, במלאת שנה לפטירתו. תודה. באחד הראיונות האחרונים שנתן דוקטור ויינרוט לפני מותו, הוא אמר ליד אדם במצוקה צריכים לעמוד שלושה אנשים רב, רופא ועורך דין. אלה האנשים שצריכים להיות שם, ללא תנאי, כך אמר. התובנה העמוקה הזו היא אחת מבין תובנות רבות של דוקטור ויינרוט, אשר באישיותו המיוחדת גילם שילוב נדיר בין עולם המשפט הישראלי לעולם התורה וההלכה, ובקיאותו בשניהם הייתה גאונית. אכן דוקטור ויינרוט היה גאון במשפט, הייתה לו חשיבה מקורית ועשירה השואבת מבארות של הלכה לצד פילוסופיה, ספרות והגות. הכרתי אותו לראשונה עוד בימיי כעורכת דין בתחילת שנות ה-80 של המאה הקודמת, וכבר אז בלטה לעיני כל אישיותו המיוחדת והיותו פורץ דרך בכל הנוגע לבניית גשר שלא ניתן להפריז בחשיבותו בין המגזר החרדי למגזר החילוני. בשנים שלאחר מכן זכיתי ליהנות מהופעותיו בפניי בכל ערכאות השיפוט, והופעותיו אכן היו הנאה אינטלקטואלית צרופה, בין אם טענותיו התקבלו ובין אם לאו. במאמר שכתב בשנת 1996 לזכרו של פרופסור אריאל רוזן צבי ז"ל, אשר בנו פרופסור... איסי רוזנצבי, ייבדל לחיים ארוכים, יושב כאן איתנו היום, הביא דוקטור ויינרוט מדבריו של הרב יוסף דוב סולובייצ'יק, שחידש כי האדם הוא יצור דיאלקטי שקרע פנימי חודר את אישיותו בכל אחד מרבדיה. והוא הוסיף ואמר שבניגוד לדיאלק לדיאלקטיקה ההגליאנית, המוליכה בסופו של דבר להרמוניה, הדיאלקטיקה היהודית היא מורכבת וקוטבית ולעולם אינה ניתנת ליישוב ולאיחוי. אפילו במיקומו של אדם, כך כתב דוקטור ויינרוט באותו מאמר, תוך התייחסות לשני מדרשים שנהג הרב סולובייצ'יק להביא מרש"י, נגזר עליו להיות באותה העת בכתבים שונים. בקוטב האחד הוא איש העולם האוניברסלי, הן ברוח, הן ביכולת הניעוט והן בכיסופים. ובקוטב השוני הוא מקומי מאוד מן הקדושה הפרטיקולרית של הר המוריה. והוא הוסיף וציין כי בעיניו ניתן למנות שלוש מדרגות המתארות אדם אותנטי, ואלו הן חיים עם ודאות, חיים עם ספק וחיים עם סתירה. להבנתו הרמה השלישית היא הרמה העליונה מכולן ודומה בעיניי כי דברים אלה שכתב דוקטור ויינרוט לזכרו של פרופסור אריאל רוזנצבי מיטיבים מאוד לתאר גם את אישיותו רבת הגוונים של דוקטור ויינרוט עצמו ואת היותו אותנטי במובן זה שידע לחיות את חייו עם סתירה ולחיות אותם לתפארת. בזמן שהוא עמד לרשותי היום אני מבקשת לומר דברים אחדים בשבח המחלוקת ובשבח תרבות הדיבור. חלק מן הדברים לקוחים מהרצאה שניתנה על ידי לפני מספר חודשים בחוג לתנ"ך המתקיים בבית נשיא המדינה וחשבתי שהם יפים ומתאימים גם לאירוע היום. אפתח בשבח המחלוקת וחיוניותה. המחלוקת היא כלי חשוב אשר יש בכוחו לאתגר, לחדד ולפתח כל שיח המתקיים בין בני אדם. תובנה זו עומדת ביסוד הלימוד התורני בחברותא מדורי דורות והיא אף עומדת בבסיס הדיון המשפטי המתקיים על פי השיטה האדברסרית שאותה אימץ המשפט הישראלי. אך לצד כוחה של המחלוקת כגורם המפרה את השיח, המחלוקת טומנת בחובה גם סכנות לא מבוטלות, אם אין מקפידים על תרבות הדיבור ועל שיח ענייני ומכבד. על מנת להמחיש את כוחה של המחלוקת על כל היבטיה, אין מתאים יותר מן הסיפור של רבי יוחנן וריש לקיש מן התלמוד הבבלי במסכת בבא מציאה שאותו אני מבקשת להביא בפניכם בתמצית ובעברית. פעם אחת נחלקו חכמים בבית המדרש הסייף והסכין והפגיון והרומח ומגל יד ומגל קציר מאמתי מקבלים טומאה? משעת גמר מלאכתם ומאמתי גמר מלאכתם? רבי יוחנן אמר ‫משיצרפם בכבשן, ורש לקיש אמר, משיצחצחם במים. אמר לו רבי, רבי יוחנן לריש לקיש, ליסטים בליסטיותו יודע. משפט זה שהטיח רבי יוחנן בריש לקיש, מכוון היה להעליבו, שכן כידוע ההיכרות בין ריש לקיש לרבי יוחנן החלה כאשר ריש לקיש הסתובב כליסטים ליד הירדן ורומח בידו, עד שרבי יוחנן... ‫למדו ועשאו והשא... גדול בתורה. ‫לכן, כאשר בלהט המחלוקת ‫אמר רבי יוחנן לריש לקיש ‫ליסטים בליסטיותו יודע, ‫הוא בעצם מזכיר לו ‫את העבר שממנו ביקש להתנתק ‫ועולב בו אישית ‫כמי שבקי בהלכות הרומח ‫שבו אחז כליסטים. ‫משיב לו ריש לקיש, ‫ומה הועלת לי? ‫שם קראו לי רבי, ‫וכאן קוראים לי רבי. ‫אמר לו, הועלתי לך שקרבתיך, תחת כנפי השכינה שוב אנו רואים תשובה מעליבה מפי רבי יוחנן שממשיך להקטין את ריש לקיש ולפגוע בו באופן אישי בלהט המחלוקת ההלכתית שנפלה ביניהם. והמשך הסיפור עצוב עוד יותר. חלשה דעתו של רבי יוחנן וחלה ריש לקיש ומת. היה רבי יוחנן מצטער אחריו הרבה ולא ירת לבית הוועד. אמרו חכמים, מי ילך להניח דעתו? ילך רבי אלעזר בן פדת ששמועותיו מחודדות, בא וישב לפניו. כל מה, שאמר רבי יוחנן, מה שהיה רבי יוחנן אומר, אמר לו רבי אלעזר בן דת, ‫טניה דמסייה לך. אמר לו רבי יוחנן, אתה, אתה בן לקיש? בן לקיש, כשהייתי אומר דבר, היה מקשה לי 24 קושיות, ואני מתרץ לו 24 תירוצים, והשמועה, כלומר ההלכה, נתרווחה מעליה. ואתה אומר, טניה דמסייה לך? וכי אני יודע שיפה אמרתי, ואתה אומר תניא דמסייע לך? עמד וקרע את בגדיו ובכה, ואמר, היכן אתה, בן לקיש, היכן אתה, בן לקיש, היה צועק והולך עד שנטרפה עליו דעתו, וביקשו עליו חכמים רחמים, ומת. רבי יוחנן הבין, אם כי מאוחר מדי, מה רבה הייתה תרומתה של המחלוקת בינו ובין ריש לקיש לחידוד הלימוד ולדיוק ופיתוח של ההלכה. הוא הבין גם מה גדולים ההחמצה והאובדן שנגרמו בשל כך שבמקום לקיים מחלוקת עניינית מתוך תרבות דיבור מכבדת, בחר לגרור את השיח לעלבונות אישיים ומיותרים, והתובנות העולות מהסיפור ברורות וגלויות לעין. אז כיצד מקיימים מחלוקת בהידברות בונה ובתבונה שיוצרת גשרים ואינה מעמיקה פערים? במסכת אבות נוכל למצוא שבע הנחיות שהציעו חז"ל בהקשר הזה. ציטוט: החכם אינו מדבר לפני מי שהוא גדול ממנו בחוכמה, ואינו נכנס לתוך דברי חברו, ואינו נבהל להשיב, כלומר אינו ממהר להשיב, שואל כעניין ומשיב כהלכה. ואומר על ראשון ראשון ועל אחרון אחרון, ועל מה שלא שמע אומר לא שמעתי, ומודה על האמת. הבה נתעכב כמעה על שבע העצות הללו. הראשונה, החכם אינו מדבר לפני מי שהוא גדול ממנו בחוכמה. עצה זו מדברת על, הצור, על הצורך בשיח מכובד ומכבד, אשר ראוי לו שיתקיים בכל דיון, ציבורי, משפטי, משפחתי ואפילו פוליטי. הקדמת דברי האחר לדברנו היא המעניקה לו את הכבוד והתחושה שהוא גדול בחוכמה. סדר הקדימויות בשיחה אף מבטיח לכל אחד את יומו ומפחית את המתח הכרוך בשאלה האם ומתי יזכה להישמע. עצה זו של סדר הקדימויות בשיחה מובילה ישירות לעצה השנייה של חז"ל ואינו נכנס לתוך דברי חברו. עצה זו דורשת מאתנו לא אחת סבלנות, והדבר נכון בכלל, ובין בעלי הדין הניצים בהליכים משפטיים בפרט. בהתאמה לכנס הליטיגציה, המתקיים כאן היום, וכלקח המתבקש מהסיפור של רבי יוחנן בריש לקיש, ניתן לגזור מכך את החובה האתית המוטלת על עורך הדין, שלא להשתמש בסגנון פוגעני או מעליב, לשמור על לשון תרבותית, ולהקפיד על כבוד הזולת, הן בהופעתו בפני בית המשפט, והן במגעיו עם עמיתיו, עורכי הדין ועם הלקוחות. אכן, לעתים אנו נדרשים להתאזר בסבלנות רבה על מנת לאפשר לצד האחר להשלים את טענותיו, בייחוד כאשר הוא מעריך בטיעון וטיעוניו מסורבלים. אך הכניסה לתוך דבריו משמעותה לא רק שאני קוטע את המשך דבריך, אלא גם לא הקשבתי לך עד כה, והייתי עסוק בתכנון התשובה שהתפרצה מפי בטרם סיימת את דבריך. התנהגות כזו אינה מתיישבת עם תרבות דיבור, מה גם שההקשבה מבלי להיכנס לדברי האחר עשויה לגלות לא פעם כי טווח המחלוקת עמו אינו גדול כל כך. לא פעם בשבטי לדין אני מגלה כי לו היו הצדדים מקשיבים באמת זה לזה ונמנעים מלהיכנס האחד לדברי חברו, הם היו מגלים שההסכמה ביניהם עולה על המחלוקת. ייתכן שעל חוסר הקשב הזה ועל הכניסה לדברי האחר במהלך, במהלך המייצר מחיצה בין אנשים, מדברת לאה גולדברג בשירה "זה לא הים". ציטוט: "זה לא הים אשר בינינו. זה לא התהום אשר בינינו. זה לא הזמן אשר בינינו. זה אנו, שנינו, אשר בינינו". העצה השלישית של חז"ל היא שלא למהר לענות, ובלשון חז"ל, ואינו נבהל להשיב. החכם אינו שולף תשובה מן המותן, הוא מקשיב ושוקל היטב את תוות המענה בטרם ישמיע אותו. עצה זו חשובה מאוד להתנהלותנו כשופטים, ולא בכדי, כאשר מתאר משה בספר דברים בפרק א' את הקמת מערכת המשפט של עם ישראל, הוא חוזר בהקשר הזה שלוש פעמים על השורש שמ"ע, שמוע. אין מדובר בשמיעה טכנית, כי אם בשמיעה שיש עמה קשב והאזנה. לשני הצדדים. על כך אמרה המשנה במסכת אבות, היו מתונים בדין. מתינות זו, הראויה לשופט בשבתו לדין, ראויה היא לכולנו, כבני אדם, שלא להזדרז ולשפוט את הזולת, ולא להכיר את העובדות כולן. העצה הרביעית שיעצו חז"ל <עצה> היא להיות שואל כעניין ומשיב כהלכה. מצב של מחלוקת מצריך דיון לגופו של עניין, וגם כאשר השאלות העולות הן נוקבות ומורכבות, נדרשת תשובה כהלכה. אם נבחן עצה זו במשקפיים של עולם המשפט ובדילמות שבפניהם ניצב השופט, ניתן לחשוב על תיקים מורכבים, אשר מרוב עצים ונייר לפעמים לא רואים את היער, אך גם בתיקים כאלה, אם השופט יודע לשים את האצבע על השאלה העיקרית ולעבור את המוץ מן הבר, דהיינו לשאול כעניין, חזקה עליו שידע גם להשיב כהלכה. בהקשר זה נועד לעורך הדין תפקיד מפתח כמי שלצד החובה לפעול לטובת שולחו בנאמנות ובמסירות מחויב גם לעזור לבית המשפט לעשות משפט כהוראת סעיף 54 לחוק לשכת עורכי הדין. נשאלת השאלה האם בהשאלה מדבריו של דוקטור ויינרוט שהזכרתי קודם מדובר בשתי חובות קוטביות אשר גוזרות על עורך הדין לחיות חיים של סתירה. כמובן שלא. חובתו של עורך הדין כקצין בית המשפט אך קובעת עבורו את גבולות הגזרה שבתוכם הוא אמור לעשות כל שביכולתו לטובת לקוחו. עמד על כך ראשון נשיאי בית המשפט העליון, השופט משה זמורה באחד מפסקי הדין, בהתייחסו לנוסח הקודם של סעיף 54 בפקודת עורכי הדין המנדטורית וכך כתב: כלל זה דורש נאמנות כפולה מאת עורך הדין הן כלפי שולחיו והן כלפי בית המשפט. אין סתירה ביניהן, כך כותב, כתב הנשיא זמורה. מי שאינו מסייע לבית המשפט להשליט צדק, אינו מסייע אף לשולחיו. אדרבה, הוא מזיק לו. וכאן אנו מגיעים לעצה החמישית של חז"ל, לפי הרצוי שהמתדיין יאמר על ראשון ראשון ועל אחרון אחרון. כלומר, רצוי שיארגן את המחשבות ויציג טיעון סדור ואנליטי ובכך יפשט את הדיון ויאפשר לנקות מן השולחן הסחות דעת שאינן רלוונטיות למחלוקת. כשאנו אומרים ראשון ראשון ואחרון אחרון, אין הכוונה רק לסדר הכרונולוגי של הטענות, אלא גם לסדר שלהן מבחינת חשיבותן ומבחינת המדרג הנורמטיבי והערכי שלהן. כאשר שני צדדים למחלוקת טוענים שכל טענה שלהם חשובה מאין כמותה, כל סעיף הוא קריטי וכל ויתור הוא בלתי אפשרי, הסיכוי שיימצא פתרון למחלוקת הוא קלוש. לעומת זאת, כאשר צד למחלוקת מדרג לעצמו קודם כל מה ראשון ומה אחרון, מהי ציפור הנפש שלו, מהם מה הקווים האדומים שאותם אין הוא מוכן לחצות, זהו בסיס להידברות, למשא ומתן ולמציאת פתרונות. מניסיוני כשופטת בכל הערכאות לאורך כ-30 שנה, אוכל לומר כי כאשר הצדדים מגיעים להסדר פשרה בהליכים משפטיים, זהו בדרך כלל פועל יוצא של נכונותם ליצור מדרג נורמטיבי וערכי של ראשון ראשון ואחרון אחרון מבחינתם. והנכונות הזו היא אשר סוללת לא אחת את הדרך לפתרונות יצירתיים של המחלוקת לטובת שני הצדדים. חלק מגיבוש העמדות וקביעת סדרי העדיפויות כרוך כמובן באיסוף נתונים וזוהי העצה השישית של המשנה במסכת אבות על מה, שלא, על מה שלא שמע אומר לא שמעתי. החולקים הנבונים יגבו את השיחה שלהם בעובדות ובנתונים מדויקים ולא יפריחו סיסמאות או מידע בלתי מבוסס או מטעה. לעצה זו, כי בין כלל 34 לכללי האתיקה של לשכת עורכי הדין הקובע כי לא יעלה עורך דין, בין בעל פה ובין בכתב, טענה עובדתית או משפטית, ביודעו שאינה נכונה. על משמעותו של כלל זה, שהפרתו פוגעת ביכולתו של בית המשפט לעשות משפט, עמד הנשיא מאיר שמגר, ממנו נפרדנו בצער לפני שבועות ספורים, במאמר שכתב על האתיקה של המשפטן, ציטוט, עורך הדין, אומנותו לא רק בניסוח, אלא בכך שבפנותו אל בית המשפט, בכתב ובעל פה, הוא נהנה מעמדת אמון מיוחדת. הוא משרתו של החוק, החייב לסייע בבירור המחלוקת. הוא יכול לצדד בעמדה זו או אחרת ולנסות להציגה על היבטיה ומעלותיה, ואף חובתו לעשות כן. אך ההטייה, העלמה, אי גילוי העובדות המרכזיות, כל אלה אסורות עליו וחותרות תחת מעמדו. סוף ציטוט. העצה השביעית והאחרונה של חז"ל לשיח חכמים היא מודה על האמת. עצה זו, במובנה העמוק, משמיעה לנו כי המודה על האמת הוא זה המסוגל להודות גם על האמת של זולתו ולהכיר בעמדתו כעמדה לגיטימית אף שאין הוא אוחז בה בעצמו. ההנחיה זו מתכתבת במידת מה, העצה הזו מתכתבת עם ההנחיה, ניתן למצוא בכתיבה אקדמית על אתיקה של עורכי דין, כך למשל מציין דוקטור גבריאל קלינג בספרו על אתיקה בעריכת דין, כי ראוי שעורך דין הטוען בפני בית המשפט יתייחס בתאוניו גם לאסמכתאות משפטיות שלכאורה מנוגדות לאינטרס של הלקוח שלו, וזאת מכמה טעמים, ראשית על מנת להביא אותן לידיעת בית המשפט ולפרוס בפניו תמונה מלאה. ושנית, על מנת שיוכל לאבחן אותן מנסיבות המקרה שבו מתקיים הדיון ולנסות לשכנע כי אינן רלוונטיות לעניינו. דוקטור קלינג מוסיף ומציין כי התעלמות מאסמכתאות כאלה עלולה לפגוע בלקוח ועורך הדין עלול להיתפס כמי שהסתיר אותן או כמי שלא היה מודע לקיומן. ולסיום, אני מאמינה כי אם נשכיל לאמץ ולו מעט מעצות חז"ל, נוכל לזכות בית, ביתרונות הרבים הנובעים מכוחה המעצים של המחלוקת. ואם נקפיד, עורכי דין ושופטים כאחד, על נורמות אתיות ועל תרבות דיבור, אני מאמינה כי ניתן יהיה לקיים דיונים משפטיים, גם כאלה שאינם מורכבים וטעונים מאוד באופן מכבד וראוי, ולעשות משפט צדק. תודה רבה לכולכם, וערב מים.